יאיר צבן נולד בארץ להורים שעלו בשנות ה-20 של המאה הקודמת. אך הוריו של אבא, רחל ויעקב, ודודו שמואל עם רעייתו נחמה וביתם צילה, נותרו בעיירתם סוחובולה שבחבל ביאליסטוק גרודנו. הסבא היה מראשוני המורים לעברית לתנ"ך ולתלמוד בעיירה. בשנת 42 הוצאו למסע רגלי מפרך ביום שלג למחנה קולווסין, ובראשית 43 הובלו לאושוויץ, שם נרצחו. אני הייתי בן 12 כאשר השואה פקדה את משפחתי בסוחובולה. באוויר ריחפה כל הזמן השאלה למה סבא וסבתא לא עלו לארץ. אני חושב שב-43 כבר אבא יפנים שההורים שלו ואחיו וגיסתו והנכדה הלכו לאושוויץ. יאיר צבן היה חבר כנסת והשר לקליטת עלייה בממשלתם של רבין ופרס. הוא נשוי לשולמית ולהם שני ילדים, ארבעה נכדים ונין. אני הרביתי לעסוק בנושא של השואה, ניצולי השואה, במיוחד חסידי אומות העולם. וכל אחד מאיתנו חייב לנסות לשים את עצמו במקומם ולשאול אם הוא בנסיבות כאלה היה מוכן לעשות את מה שהם עשו. המשימה שמוטלת עלינו זה לעשות כל מה שאנחנו יכולים, לא להיקלע לדילמה הזאת.